שמור את יום השבת לקדשו. כאשר ציווך יהוה אלוהיך, ששת ימים תעבוד ועשית את כל מלאכתך, וביום השביעי שבת ליהוה, אלוהיך, לא תעשה בו כל מלאכה, אתה, בנך, בתך, עבדך, בהמתך, שורך וחמורך ובחמתך, גרך אשר בשעריך, למען ינוח עבדך בהמתך כמוך, וזכרתך כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך יהוה אלוהיך, משם ביד חזקך ובזרוע נטויה. על כן ציווך יהוה אלוהיך לשמור את יום השבת לקדשו. כי ששת ימים עשה יהוה את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך יהוה את יום השבת לקדשו.